אז אני אגיד לכם שוב היי בפעם המיליון היום, ואני אספר לכם שוב שקוראים לי יוליה, למרות שראיתם אותי מלא פעמים, כי זה מה שנהוג. ואחד הדברים שהכי מאפיינים אותי זה שאני ממש חושבת שאנחנו כאן כדי להגשים את החלומות שלנו. ואני בטוחה שאחת הסיבות לזה שאתם נמצאים כאן זה שגם אתם מאמינים בזה. ואתם יודעים מה הכי יפה? שגם הדור של היום מאמין בזה. אני באמת חושבת שהדור של היום, שכדי להבין אותו קצת טוב יותר, אנחנו התכנסנו כאן היום, מאמין שאנחנו צריכים לחיות חיים מלאים בסיפוק ובמשמעות. ואני רואה את זה בכל אינטראקציה שיש לי איתם, כי אני יוטיוברית, כמו שכבר הבנתם. 4 שנים, שזה המון המון זמן, ויש לי קהל שמונה למעלה מ-100,000 רשומים ו-35 מיליון צפיות. ובכל אינטראקציה שיש לי עם ג'ן זי המיוחד, ואני באמת מאוד מאוד אוהבת אותו, אוקיי, עצרו אותי, אז אנחנו נמתין רגע, בסדר? שכולם ייכנסו, ואז אני אמשיך. תודה רבה. איזה כבוד זה לחגוג יום הולדת בכנס. זה לא דבר שקורה לכולם. אבל באמת, זה מיוחד. אוקיי. אז כמו שכבר אמרתי, אני חושבת שהדור שלנו מאמין שאנחנו צריכים לחיות חיים מלאים בסיפוק ובמשמעות, וזה בא לידי ביטוי בכל התגובות ובכל האינטראקציות שיש לי עם הקהל הזה בערוץ שלי. אני די משוחדת, אני מאוד מאוד אוהבת את הדור של היום, ואני חושבת שגם הם אוהבים אותי, בגלל זה גם היוטיוב באמת מצליח. והגישה הזאת שלהם, שהיא מאוד מאוד מיוחדת ובוגרת, גורמת להם לתפוס את הזמן שלהם כיקר. ומי שתופס את הזמן שלו כיקר לא רוצה לבזבז אותו. וזו הסיבה שהם ממש ממש מחפשים תוכן שיש בו ערך אמיתי. הערוץ שלי מתאפיין בהמון תוכן שקשור למוטיבציה לכל תחומי החיים. יש לי ממש סדרת סרטונים שנקראת מסדרים את החיים. אני מסדרת איתם את הארון ואת החדר ועוזרת להם לבנות לוז וכזה. מסבירה להם איך להציב נגיד מטרות נכונות לחודש. וזה תוכן שהוא ארוך והוא מפוצץ בטיפים להתמודדות עם דחיינות ולניהול זמן נכון. ובאופן כללי חיים שיש בהם קצת יותר השראה ומוטיבציה. ואני חושבת שהסיבה שהתוכן הזה מצליח ובאמת הגיע למאות אלפי צפיות, ולא רק למאות אלפי צפיות, אלא גם באמת קהל שחוזר ומבקש את התוכן הזה שוב ושוב ושוב, זה העובדה שיש בו ערך שהוא אמיתי. הם כבר אין להם סבלנות לצפות בסתם תוכן שלא נותן להם שום דבר, ואני יודעת שברגע שאתם שומעים סבלנות אתם אומרים, נכון, אנחנו יודעים, תוכן קצר. אז אני חושבת שלא, אני לא חושבת שזה משליך בהכרח על אורך התוכן האידיאלי. מה שמוביל אותי לדבר קצת על פלטפורמת יוטיוב, שזאת פלטפורמה שאני מאוד מאוד אוהבת, זאת הפלטפורמה שאני בעצם יוצרת בתוכן, ובאמצעות שני יתרונות ממש ממש מרכזיים, מתאפשר לי לייצר עם הקהל הזה חיבור מאוד עמוק. אז הדבר הראשון זה כמובן זמן צפייה ארוך. אני יודעת שכל העולם הולך היום לתוכן קצר. אני בחרתי ללכת על תוכן ארוך. הסרטונים שלי הם 30 דקות, 40 דקות, יש אפילו 50 דקות, וזמן הצפייה הממוצע שלי הוא מאוד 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 גבוה. זה בעצם זמן צפייה שלא מתאפשר לפי מה שאני יודעת בפלטפורמות אחרות, רק יוטיוב יכולה לתת לי לעלות תוכן באיזה אורך שאני רוצה. וזה זמן צפייה שמאפשר לי לייצר חיבור שהוא מאוד עמוק, וגם לטווח הרחוק, זאת אומרת, יש ילדים שהתחילו לצפות בי כשהם היו בני 9, היום הם בני 13, והם עדיין ממשיכים לצפות בי, וזה מאוד מאוד נעים וכיף. זה, וגם הבחירה המודעת. האלגוריתם של יוטיוב מאפשר לג'ן זי, האהוב שלנו, לבחור את התוכן בעצמו. זאת אומרת, בניגוד למקומות אחרים שבהם התוכן פשוט קופץ להם לפיד, פה הם מקבלים הזדמנות להיכנס בעצמם. הם מקבלים כל שפע של הזדמנויות, רואים את האורך של הסרטון ובוחרים לצפות בו לאורך זמן. אני חושבת שהבחירה המודעת הזאת בתוכן עוזרת לי לבנות קהילה שהיא מאוד חזקה, ובעיקר כזאת שקל לי מאוד להניע אותה לפעולה. שני אלה עזרו לי לבנות קהל שהוא גם מאוד נאמן, אבל גם אקטיבי, הוא מאוד צופה כל הזמן, מאוד עונה לי על שאלות, מגיב, וגם קונה מוצרים. דוגמה טובה לזה, למשל, זה פלנר, אני הוצאתי יומן שבניתי מאפס, והיומן הזה נמכר באלפי עותקים באמצעות שיווק שעשיתי רק בערוץ שלי. אני לא השתמשתי במשפיענים אחרים ולא השתמשתי בפלטפורמות אחרות, רק הראיתי את זה פעם אחת בערוץ שלי ביוטיוב, ומשם זה המשיך. דוגמה נוספת זה מפגשים שאני עורכת עם הקהל, אני ממש מגיעה אליהם הביתה ורואה שיש בנות שמעצבות את החדר שלהן כמוני, אנשים שמסגלים לעצמם אורך חיים שמאוד מאוד מזכיר את שלי, הרגלים בריאים, וזה כמובן מעבר לזה שזה מאוד נעים לי, זה גם מוכיח לי שיוטיוב זאת פלטפורמה שעוזרת לי לשבור את המסך, וממש להשפיע על הבחירות שהנוער הזה עושה בחיי היומיום שלו.
אז אם אני צריכה לסכם, מעבר לזה שאני חושבת שכולם צריכים ליצור תוכן ביוטיוב, השראה ומוטיבציה אלה שני ערכים שמאוד מאוד חשובים לקהל שלי ספציפית, וזה חוזר על עצמו המון בתגובות בערוץ שלי, ואני מצליחה לתת להם את הערכים האלה באמצעות הפלטפורמה הזאת שמאפשרת לי לייצר את החיבור העמוק הזה, ואני חושבת שכשאנחנו מדברים על הדור הזה, בעיקר מה שצריך להיות לנו בראש כל הזמן, לפני שאנחנו מתעסקים באורך של תוכן ובדברים אחרים, זה ערך. מה הערך שאנחנו נותנים להם לחיי היום-יום שלהם? וברגע שיש ערך, אני בטוחה שהם יכולים להתחבר לזה גם במובן הפרסומי.